ישנה שאלה מאוד מאוד קשה בפרשת השבוע, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא צריך תרומות? הרי מי שמסוגל לספק לבני אדם יום יום אוכל מן השמיים, מחנה הצור, היום, במדבר, הכל, מה, הוא צריך שבני ישראל יביאו את הדברים כדי שיגיעו לבית המקדש? מה, הוא לא יכול להוריד לעצמו מקדש מהשמיים? הרי מה כתוב לנו בפרשת תרומה? דבר על בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבנו לבו, תיקחו את תרומתי. מה הקדוש ברוך הוא צריך תרומה כדי להקים את הבית שלו? הקדוש ברוך הוא מסוגל לספק לעצמו את הכל. וגם כשאנחנו מגיעים ואנחנו רואים בפרשת ויקל, פרשתנו, רואים פסוקים, אתה רואה מההתחלה שהדגש הוא על נתינה של עם ישראל. כן, כתוב בפסוק א', אבואו כל ישראל שנשאו ליבו וכל אשר נטו רוחו אותו. כתוב אבואו אנשים על אנשים כל נדיב לב, כל מרים תרומת כסף ושם הביאו תרומת השם, כל אנשים, כל אשר נדב ליבם. אין ספק שיש פה ערכה אדירה לכל הנותנים. אבל מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת את זה לעצמו? מה, הקדוש ברוך הוא צריך נדבות? הקדוש ברוך הוא צריך תרומות? אלא אני חושב שיש פה יסוד עצום לחיים שלנו, שחשוב שאנחנו נחיה אותו מאוד מאוד. בעולם החומרי שלנו, כדי לקחת דבר, צריך סיבה. אבל צריך להיות מאוד מאוד משוכנעים. אם מישהו רוצה לקחת ממני משהו, אני צריך להיות מאוד מאוד משוכנע כדי לתת לו. אם אני עכשיו הולך ברחוב, ואני מוצא אוצר, ואני עכשיו אתן לבן אדם, הוא ישאל שאלות, לא, הוא יגיד, תודה רבה על המאה שקל, על המאתיים שקל. מצוין, הוא ייקח את הדברים. או שאתה תבקש ממישהו איזה מוצר מסוים, מישהו נותן מתנות ברחוב, בחינם, אף אחד לא חוקר, בחינם, מצוין, אנחנו לוקחים, בלי יותר מדי בדיקות, בלי יותר מדי חקירות, אבל למי שיבוא ויגיד לך ברחוב, תשמע אחי, אתה יכול להשלים עניין, התנדבות, אתה יכול להתנדב, פתאום אתה מתחיל לחקור אותו, לבדוק, יכול להיות שאתה תסכים בסוף, אבל אתה מתחיל לחקור, לבדוק, לאתר לו, לא לאתר לו, בסדר, תשמע, חייב התנדבות, אולי מישהו אחר, למה הבן אדם מתנהג ככה? למה כשנותנים לנו דבר, אנחנו לא שואלים שאלות, אבל כשאנחנו רוצים מאיתנו משהו, אנחנו מתחילים לשאול ולחקור. האמת היא, יש לזה סבר מאוד מציאותי וברור. האמצעים החומריים בעולם הם מוגבלים. מה שיש לי, לא יהיה לך. אם אני רוצה לתת לך משלי, אז לי לא יהיה. לכן אני לא יכול לתת לך כל דבר. מה שיש לי, צריך לשמש אותי. לכן כל מה שיכול להוסיף על הרכוש שלנו, מצוין, אנחנו נקבל אותו בברכה. אבל באה התורה ומלמדת אותנו בפרשה שבמציאות רוחנית זה לא ככה. הדברים הם בדיוק הפוך לחלוטין. בעולם הרוחני זה בדיוק הפוך. כל פעולה של נתינה, כל חסד, כל ויתור, כל העדפה של טובת האחר, זה ההשקעה, זה הרווח, זה הברכה שלך. בעולם הרוחני כל העדפה עצמית, אישית, כל רכושנות שלך, זה דבר שאתה דואג רק לטובתך האישית, וזה פגיעה רק בעצמך. ואת העניין הזה באה התורה בפרשת השבוע לחזק. התורה באה ללמד אותנו שאנחנו חייבים להרגיל את עצמנו, עם כל הקושי, עם כל ההרגשה של החוסר, להרגיל את עצמנו לנתינה, להרגיל את עצמנו במידה הטובה הזאתי. אומר הרב דסלר, יותר משהנותן נותן, הנותן מקבל. אנחנו חושבים הפוך. אם אני בא ועושה חסד עם בן אדם, אז הוא בא ואומר, תודה רבה, תודה רבה. לקחתי איזה סקנה, לקחתי לה תסלים, העברתי אותה ברחוב, היא אומרת לי, תודה רבה, תודה רבה. הפוך! בדיוק הפוך! מי שצריך להגיד תודה רבה זה אנחנו, שאשריה שזיקתה אותנו, שיכלנו לעזור לה, כי זה המהות של העולם הרוחני, לעזור. וזה דבר שאנחנו צריכים לקחת, כי לפעמים אתה רואה, שומע אנשים בעולמה של תורה, בעולמה של ישיבה, יש להם אידיאלים, יש להם ערכים, הם רוצים לכבוש את העולם, לעלות על איזה גבעה, הוא יקים סוללה של גמחים, סוללה של נתינה. אבל כשמגיע לעולם המציאותי, הוא קצת משתפשף במציאות, הוא שוכח את זה. את זה באה התורה לחזק אותן פרשת השבוע. לחזק את מידת הנתינה. שנזכה בעזרת השם להיות מן הנותנים ולא מן המקבלים. שבת שלום.